שלום כולם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-23 באוקטובר 2015, יום שישי, ירח בדגים ב-120 לשמש. אנרגיה רוחנית, אנרגיה יצירתית, אנרגיה כיפית, אנרגיה לא מציאותית, עושה הרגשה שיותר בא לנו לשים רגל על רגל היום ולהסתכל על העולם מאשר ממש לקחת בו חלק פעיל. תראו, בצהריים דווקא נכנסת אנרגיה קצת שונה, הזווית המרובעת של הירח לשבתה יכולה לעלות גם רגשות שהם טיפה יותר קשים, יותר דכדוך, רגשות שמדברות על ערך עצמי, יכולה גם לעשות אותנו יותר קרים, יותר קפדנים, יותר קשים עם עצמנו ועם אחרים, אנחנו צריכים לשים לב לא להיות כאלה בתוך מערכות יחסים, ודווקא להגביר את החום ולהגביר את האמפתיה, ובכלל לשים לב שחוסר סיפוק רגשי הוא לא משהו שתורם לנו בחיים. כלומר, יכול להיות שיכנס פה עניין הרבה של אידיאלים, של אמונות, של פילוסופיית חיים. ובזמן הזה חשוב שנזכור שאחת הפילוסופיות חיים הכי חשובות שלנו זה להיות מאושרים ולחיות ביחד מאושרים. ושאיפה שאנחנו יכולים לוותר ולהתגמש היום, כדאי מאוד שנעשה את זה, כל עוד שלא נהיה סמרטוטי רצפה, כמובן. דווקא אחר הצהריים והערב והלילה מתאימים מאוד או להרפתקה בטבע, או שהם מתאימים לאיזושהי הפלגה על כנפי הדמיון, לאיזושהי עבודה רוחנית, לאיזושהי עבודה יצירתית. יש, הירח בעצם נצמד לנפטון, ועושה מולות ליופיטר, מרס וונוס. קודם כל, אנחנו חייבים לזכור לא להיות קפדניים מדי בתוך מערכות היחסים שלנו, להיות גמישים, להיות פתוחים, ואולי לקחת את הפנטזיה המשותפת הזאת ביחד, ולעשות משהו כיפי ביחד. והלילה הזה הוא מצוין לדברים האלה, והוא גם טוב מאוד לעבודה פנימית עם העברה של השמש למזל הקרב. אז מה שאתם לא עושים היום, הגבירו את החמלה, הגבירו את האמפתיה, הגבירו את האהבה, ושתהיה לכם שבת שלום. אנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.